לפני כשבוע הגיעה למשרדי אישה. היא ביקשה להתייעץ איתי ולקבל את עזרתי. שאלתי אותה מה הבעיה, והיא סיפרה לי שהתקשרה אליה איזו נציגת מחירות של איזו חברה עם שם מפוצץ, ואמרה לה שהיא בדקה ומצאה שיש לה קרן פנסיה של איזה 120,000 שקל, שהיא יכולה למשוך אותה, היא יכולה לסדר לה שהיא תמשוך אותה במכה אחת, תמורת עמלה של 5,000 שקל פלוס מע"מ. היות והגברת הזאת היא בדיוק חיתנה את הבת שלה, התאים לה מאוד למשוך את הסכום הזה ולשלם את העמלה של 5,000 שקל פלוס מע"מ. אותה נציגת מחירות הסבירה לה שהיא תקבל את הכסף בשתי פעימות, 2/3 תוך תקופה קצרה ושליש נוסף כחודש או חודשיים לאחר מכן, אבל את העמלה של 5,000 שקל פלוס מע"מ צריך לשלם לאחר קבלת פעימה ראשונה. וכך היה. הם באמת שחררו לה בערך 70 ומשהו אלף שקל בפעימה הראשונה, ומתוך זה היא שילמה להם 5,000 שקל פלוס מע"מ כעמלה שלהם. אמרתי לה מיד שאת הפעימה השנייה היא לא תקבל לעולם, והיא שאלה אותי איך ידעת? אמרתי לה, זה מס קנס, משיכה שלא כדין מקרן פנסיה, משלמים על זה 35% מס. למעשה, אותה חברה עבדה עליה במרכאות, והבטיחה לה פעימה שנייה בשלב כלשהו, לאחר שהיא גבתה את שכר טרחתה, תוך שהיא יודעת שהיא לא תקבל את הפעימה הזאת אף פעם. כרגע האישה הזאת היא אישה קשת יום, שצברה שקל לשקל בקרן הפנסיה, עומדת מול שוקת שבורה, שהיא לא יכולה לקבל עוד את 45,000 שקל של הפעימה השנייה. ניסתה להתקשר לחברה שוב ושוב, אין עם מי לדבר, אין מענה טלפוני, אין כלום. הלכו לה 45,000 שקל.